שלום לכולם, שמי חואקין שוחמן, קפטן גלבוע גליל. השנה יש לנו קבוצה צעירה, אטרקטיבית, תוססת. אתם תראו הרבה חבר'ה צעירים, נציגות מאוד נכבדת לגלבוע והעמקים. אתם תראו קבוצה לוחמת וקבוצה ששומרת וכיפית לראות. אני קורא לכולם להגיע ימי שלישי, לצפות בנו ולעשות איתנו עונה טובה. רכשו מנוי ובואו לצפות בנו בימי שלישי.